כשאדם ענב, הוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא מכל הלב, כי הוא מרגיש התבטלות לרצון השם. כשאדם בטל לקדוש ברוך הוא, אז הוא מדבר מעומק הלב. אדם שהוא גאוותן, הוא מרגיש, נכון, יש בורא לעולם, אבל אני גם יכול להסתדר בלעדיו. אפילו שהוא לא אומר את המילים האלה, אבל התחושה אצלו בלב יכולה להיות תחושה של התנשאות אפילו על הקדוש ברוך הוא. אז גם כשהוא מתפלל, הוא לא מתפלל מכל הלב. כי קודם כל יש אותי. אני צריך גם אותו שיעזור לי. אבל האני שבו מבליט אותו, של כוחי ועוצם ידי עשה לי את כל החיל הזה. ובפסוק כתוב, קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראוהו באמת. מה זה לקרוא להשם באמת? שהאדם מרגיש בלב, אין כוח אחר חוץ ממך בעולם. כשאדם מרגיש שאין עוד מלבדו, ורק אתה יכול לעזור לי, אז גם אם האדם הזה לא מגיע לו, הקדוש ברוך הוא לא מאכזב אותו.